יותר מ-300 מיליון לירות, שזה היה קרוב ללירה סטרלינג עדיין, זה לא היה. אז זה היום זה ביליונים, לא ביליונים, אני מפחיס, אבל מיליונים של דולרים. עיון בספרי משרד האוצר מגלה כי בין השנים 1948 עד 1955, שנות הטיפול המסיבי נגד גזזת, תקציבו המצטבר של משרד הבריאות לא הגיע לכדי 60 מיליון לירות. מניין באו למדינת ישראל הענייה 300 מיליון לירות עבור הטיפול בגזזת בלבד? הוצאה העולה על כל התקציב השנתי של המדינה. מדוע הוצאה זו לא נרשמה כלל בספרי התקציב? קונצרן פיקר מספק את מרבית מכונות הרנטגן למדינת ישראל. הזיקה בין אותו קונצרן לבית החולים שהקים פרופסור שיבא נשמרת עד היום. האמריקאים הם המובילים של הקשר הזה בין ביזנס ומדע. בארצות הברית החל הטיפול בגזזת במתן הקרנות כבר בשנות ה-30. 20 שנה מאוחר יותר הוצפו בתי המשפט שלה בתביעות פיצויים בשל נזקי קרינה. בעוד השופטים האמריקאים מפצים את התובעים ביד רחבה, חיפש משרד הבריאות הפדרלי מדינת הגירה בה יוכל לחקור באין מפריע תופעות לוואי סרטניות עקב הקרנות רנטגן. האם יפתע מדינת ישראל הצעירה והענייה כתובת נוחה וקר נרחב לביצוע ניסוי רב היקף? האם הטיפול היקר בגזזת מומן על ידי הממשל האמריקאי? האם תזרים המזומנים היה מותנה בקצב התקדמות המחקר, ומכאן החיפזון והרשלנות? האם דוקטור שיבא לבדו היה בסוד העניינים? האם גם מדינת ישראל ידעה מה זוממת ארצות הברית ומה מסתתר תחת נדיבותה? או שמא ממשלת בן גוריון נפלה עצמה קורבן לממשלת ארצות הברית? והמדינה הייתה צעירה, לדעתי הם היו זקוקים מאוד לכסף, והיו מוכנים להתפשר על כל מיני דברים. גם אז מצאו אותה כמטרה. היכן קבורים דוחות המעקב בין החוקרים הישראלים לעמיתיהם האמריקאים? לא נדע זאת לעולם. כל עוד גנזך המדינה לא יסיר את החיסיון על הפרוטוקולים הגנוזים של משרד הבריאות, עליו ניצח דוקטור שיבא באותן שנים. משהו מוזר שם, משהו לא מסתדר בטוח בין המאמץ, בין התרומה שלהם לצורך האמיתי שהיה. יש משהו שאנחנו לא יודעים. לא היה קורה היום דבר כזה, כי כל ניסוי מדעי כלשהו על בני אדם עובר שרשרת מאוד מאוד ארוכה של אישורים, של שרשרת מסוימת של אחריות, וכעד שזה מגיע לביצוע, יכול להיות שבתקופה שבכלל המדינה הוקמה, זו היו מנגנונים כאלה של מניעת הקרנות מקוונות או ניסויים. הכל יכול להיות. אני לא שואל את עצמי באמת את השאלה האם כאן הייתה רשלנות פושעת או רשלנות מכל סוג שהוא. מבחינתי זה ברור שהיה פה רק ניסוי רפואי. אני לרגע לא מעלה על דעתי, זה גורם לי צמרמורת לחשוב שבאמת יש איזה קצה קצהו של סיכוי שעשו את הדברים האלה למרות שידעו שאפשר לעשות זאת אחרת. זה מבחינתי, תאמין לי, סוף העולם. אז אני לא אנוח ולא אשקוט עד שתקום ועדת חקירה ממלכתית שתמצא את הדין עם כל מי שהיה שותף למעשה הזה. אם זה היה רשלנות, זה דבר אחר. אם זה נעשה ברשלנות קרימינלית, זה יותר גרוע. אם זה נעשה בכדי להרוויח כסף או משהו, זה עוד יותר גרוע. קשה לי להאמין שמתוך כל אותו ממסד לא נמצאה ולא דמות אחת של רופא. דמות אחת. שרק תפסיק את תהליך ההריסה הזה ותחשוב רגע. מה אנחנו בעצם עושים לילדים האלה? שמה אנחנו מביאים עליהם איזה קטסטרופה? שמה אנחנו ממיתים עליהם שואה? מה אנחנו נספר אחר כך? אני מרגיש שיש כאן צו של לב, צו שעה, צו של מצפון, ובהחלט גם הצוואה שלי. The
Welcome back. You're watching Spotlight. I'm Mark Hertzgard. Even before Israel's independence in 1948, dark-skinned Jews from North Africa and the Middle East were treated as second-class citizens, dominated by light-skinned Jews from Europe and the United States. Whether social eugenics was in fact the motivation for the mistreatment of the ringworm children is difficult to prove. But the discrimination and the horrendous health effects they suffered are indisputable. Before airing this documentary, Link TV called the Israeli embassy in Washington for comment. We wanted to know why such a medical program was undertaken in the 1950s and whether the U.S. government had in fact funded the operation. Our inquiry was referred to the Israeli consulate here in San Francisco. After a few calls to Israel, a consulate spokesman said no answers could be provided in time for this broadcast. We asked the same questions of the U.S. Department of Energy in Washington, which inherited responsibility for U.S. nuclear weapons programs in the 1970s. We were told that DOE's archives contain no information about any such incident. If you want to find out more about these issues, you can check out the resources listed at the end of this program. You can also find those resources at our website, linktv.org. Following those listings, you'll see a clip from next week's program. Until then, this is Mark Hertzgard in San Francisco for Spotlight. Thanks for joining us. And remember, if you don't like the news, go out and make some of your own. Been watching an original Link TV production. Tell us what you think. Send an email to feedback@linktv.org.